שנמצאים כאן באמפי פארק ברעננה, צופים בשלמה ארצי, במופע שפויים בקיץ 2007, אתם על גלי צהל וגלגלץ, שידור ישיר ההופעה של שלמה ארצי. אני אומר לך שחלב ושפע זה לא אומר ניסים. הוא שולט מצלמה של כיס, חושב שגן העדן מדויק, בכביש שקר לו שמבחין, צלם ושנזכור מה שהיה. קראתי בעיתון על אחת בת 100 שכל חייה עשתה מעשים טובים. שב ילד שב, אני אומר לך שב,